Je t'aime, production. Matane, mal au pourri maillot. וחולה, תעלי על התקתה אני מוסר מלחמה מרגל בסוריה לטובת היהודים אלי כהן הוא מדהים את הממשלה הזאת לא נקים אני ואחי פה רוצים להקריב אלי הגדול לתורתו נתן ואני פה יושב ומקריב לשטן הקטע האחרון אני אסיים כל זה נכתב כשאני מחרבן מכל אחד יש את הבחור המעצבן עד שמגיעים ז'תם אבל בחיית שריקי אל תפיל עליי איזה שתי שמנות פוערות לא משהו יכול להיות אחלה דיל אבל תוודא שהם נראות סבבה